אחד מהמזכירים, מהמשמשים בקודש, אצל הרבי הרייץ, מספר שכשקרה ההסתלקות והכניסה והיציאה והרופא והעניינים, בסופו של דבר הוא פתאום הבחין שהכיפה הקדושה של הרבי נמצאת על הרצפה. אז הוא הרים את הכיפה ורצה להחזיר את הכיפה לראשו. אז הוא ראה שיש לו על הראש כיפה. אז התברר שהרבי הרייץ היה, כמו הרבה מהחסידים, מחזיק שתי כיפות. שתי כיפות, כל כיפה שיש לנו יש בה שני בדים בדרך כלל. אבל זה לא נחשב שתיים. מדוע? כי זה מחובר. אז זה הפך להיות גוף אחד. אבל ברגע שיש לך שני דברים נפרדים, זה בסדר, זה כבר נחשב כשתי כיפות. לפעמים האדם רוצה לברך, ועל פי הקבלה צריך לברך עם שני מקיפים, וככה החסידים מקפידים. לא תמיד הכובע נמצא לידו, אז הוא שם עוד כיפה. בשולחן ערוך כתוב שכשאתה שם את הכיפה, אתה שם את היד, זה לא נחשב כמקיף נוסף. אז צריך להיות שאתה שם דווקא את הכיפה. עכשיו, כולנו יודעים שיש הלכה שאומרת שכשאתה לובש שני בגדים ביחד, זה קשה לשכחה. בחסידות מוזכר יותר מפעם אחת, שזה לא רק כאשר אתה לובש שני בגדים ביחד, אלא גם כשאתה פושט שני בגדים ביחד. בקבלה כתוב מה הסיבה לעניין. הבגד הוא נחשב כמקיף, והמקיף מסמא את עיני החיצונים. הקליפות והסטרא אחרא, הם מקבלים השראה מהמקיף. ברגע שאתה פושט שני בגדים ביחד, אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת שעל הבגד יש איזושהי קליפה מסוימת. לכן הגמרא במסכת ברכות כותבת שהבגדים של התלמידי החכמים הם נראים תמיד משופשפים, מפני שהשדים מתחככים בהם. זאת אומרת, יש איזשהו עניין רוחני עם הקליפה והבגד, שזה מקיף, והבגד מסמא את המקיף של הקליפה. עכשיו, כדי שהקליפה תוכל גם כן קצת לנשום, וקצת קצת קצת לקבל את החיות שלה, כמו שכתוב שזורקים להם כמו עצם, זורקים להם שדי בתר כתפוי, אתה יודע? אז כדי שיהיה להם את החיות שלהם, צריך לעשות אפשרות שיהיה מה שנקרא חלל בין בגד לבגד, כשאתה מלביש או כשאתה פושט. מכיוון שכשהבגד הוא מסמא את עיני החיצוניים, אז כשאתה עושה איתו פעולה של הלבשה או של הפשטה, אז החיצונים מרגישים שאתה בא לאכול אותם, אתה בא להוציא מהם את הכוח שלהם. אז הם שורים במקום שבין בגד לבגד, בשעת הלבישה או בשעת הפשיטה. בשעה שהאדם לא נותן להם את החיות הזאת, בשעת הלבישה או בשעת הפשיטה, אז הם גורמים לו לשכחה. עד כאן זו הייתה הקדמה לשאלה. השאלה היא, האם כשבן אדם יש לו שתי כיפות, אז הוא נמצא למשל, הוא הולך למקווה בבוקר, אז בסוף הוא מסיר את הכיפה. מספרים על רבי אלעזר מפריץ' שכשהוא היה טובל, הוא היה טובל ביחד עם הכיפה, כי הוא לא רצה להריד את הכיפה אפילו ברגע האחרון. אז הוא היה נכניס את הראש, אז הכיפה הייתה צפה בני המים, אחר כך הוא היה מחפש איך להוציא את הראש בדיוק עם הכיפה. להכניס את הראש תחת הכיפה. פעם אחת הוא כמעט הסתכן, אבל הוא המשיך ככה, עד שבא איזה בן אדם וסידר לו את הראש, אז הוציא את הראש מהמים, הוא אמר לו, תצלת את החיים שלי, כי הוא לא יכול לנשום, תחת המים. אז זה רבי אלעזר מפריץ', אני מאוד מבקש מהציבור היקר, אל תחכו את רבי אלעזר מפריץ' בעניין הזה. כי זה, איך אומרים, זה עניין של צדיקים. אז בדרך כלל, כשבן אדם טובל במקווה, אז הוא מסיר את הכיפה, וזה בסדר על פי הלכה. השאלה היא, האם בשעה שהוא מסיר את הכיפה, ויש לו שתי כיפות, אז הוא תופס אותם ביחד ומסיר, האם זה נחשב שהוא פשט שני לבושים ביחד?
אחר כך, כשהוא לובש את שני הלבושים, אז הוא שם אותם ביחד. ואם תגידו, אז מה כל השיעור? אנחנו לא שמים שתי כיפות, אנחנו מסתדרים כיפה וכובע. הרבה פעמים כשאתה לוקח את, את הכובע, אתה מרים אותו, אז הכיפה דבוקה. היא עולה ביחד איתו. האם זה הפירוש שאנחנו פשטנו שני בגדים ביחד? האם כשאנחנו החזרנו חזרה את הכובע עם הכיפה, עם הכוונה ששמנו שני בגדים ביחד? אז אנחנו נדבר על הנושא הזה עכשיו, ותוך כדי נלמד כמה הלכות בשכמת הבוקר. הגמרא אומרת מסכת ברכות בדף סמך. כיפריס סודרה על רישי לימה ברוך עותר ישראל בתפארה. כשבן אדם שם פורס סודר על הראש שלו, סודר, תלית, כובע, כיפה, אנחנו עדיין לא יודעים, סודר, בגד. הוא שם סודר על הראש שלו, אז הוא מברך עותר ישראל בתפארה. יש מחלוקת בשולחן ערוך, כשאנחנו מברכים ברכות השחר, אם אנחנו מסדרים אותם לפי הסדר אחד אחרי השני בבית הכנסת או בבית, לא משנה, או שאנחנו אומרים אותם תוך כדי העשייה. כשאנחנו נוטלים ידיים, הנטלת ידיים, כשאנחנו קמים, כשאנחנו שמים את הרגליים על הארץ, אז אנחנו רוקה הארץ על המים. האם זה לפי סדר הפעולות? פה הגמרא מדברת לפי הדעה שאתה עושה זה לפי סדר הפעולות. אז כתוב שכשאתה עושה את הדברים לפי סדר הפעולות, כשאתה פורס סודר, אתה מברך עותר ישראל בתפארה. אומרים התוספות, שם בגמרא, וגם תוספות הראש, כיפריס סודרה הרישי, הוא הדין כל כובע שמניח בראשו או מניח תליתו בראשו. תוספות מפרש קצת יותר. מה זה סודר על ראשי? זה סודר או כובע או תלית ששמת על הראש. במילים אחרות, לדעת התוספות, לא משנה מה אתה שם. זה יכול להיות כיפה, זה יכול להיות כובע. כל דבר שאתה שם, אתה צריך לברך עליו עותר ישראל בתפארה. אבל הריף לא הביא את ההלכה הזאת. מבארים האחרונים, הריף מביא רק דברים שהם הלכה למעשה. למה לא הבאת את ההלכה הזאת של עותר ישראל בתפארה? מפרשים שהריף טען שהברכה הזאת היא לא ברכה בשביל כל בן אדם. עמי ארצות שלא שמים כובע מיוחד, מצנפת מיוחדת, אלא הם לובשים סתם כיסוי ראש פשוט, הם לא מברכים עותר ישראל בתפארה. שימו לב ללשון, עותר ישראל בתפארה. תפארה זה משהו של פאר, זה משהו של יופי. לא כל כיפה זה משהו של יופי, זה צריך להיות איזשהו כובע יוצא מן הכלל. אז כתוב שהסיבה שהריף לא הביא את ההלכה הזאת, משום שזה לא שייך לכולם, זה שייך רק לאנשים מיוחדים, אז לכן זה לא מביאים את זה. אבל הבית יוסף כותב שכיוון שאנחנו היום נוהגים כולם להגיד את הברכה הזאת, אפילו שאנחנו לא לובשים מצנפת מיוחדת, אין פה איזה תפארה מיוחדת שאנחנו עושים, בכל אופן אנחנו צריכים לברך עותר ישראל בתפארה. מסביר הפרי חדש, מדוע? מפני שלא יכול להיות שחזל תקנו לנו ברכה, ברכה, עותר ישראל בתפארה, וכוונתם הייתה רק לאנשים מיוחדים שיש להם, אנשים חשובים, שיש להם בגד מיוחד, שיש להם צנפת מיוחדת, כובע מיוחד, וכל שאר המון העם לא שייכים לברכה הזאת, ממתי מתקנים ברכה בשביל רק אנשים מיוחדים? כמו שכתוב בבתי לגני, שהניצחון של המלחמה זה לא על ידי המפקדים ואנשים החשובים, זה על ידי חיל העם, על ידי האנשים הפשוטים. אז המלך כשהוא מתקן דבר, חזל כשמתקנים דבר, הם מתקנים אותו בשביל כולם, הם לא מתקנים אותו בשביל אנשים מיוחדים. ככה מסביר הפרי חדש. הוא בעצמו שואל, אבל לשון הברכה זה תפארה, ותפארה זה לא משהו שהמון העם לובשים. כפי הנראה, מה שמניע פה את, את הכלל, זה כלל הלכתי שאומר שנוח לנו דוחק הלשון ולא נוח לנו דוחק העניין. יש פעמים שהדברים הם לא מסתדרים עם, עם הלשון כל כך. הלשון לא כל כך לא מסתדר. תפארה זה צריך להיות בגד מיוחד, זה צריך להיות כובע מיוחד, זה תפארה. נוח לנו לדחוק את הלשון, שהתפארה לא יהיה מדויק, אבל שלא יהיה לנו דוחק העניין. ומהו דוחק העניין בעניין הזה? שכאילו תקנו חז"ל ברכה רק לאנשים חשובים ולא לאנשים פשוטים, ולכן זה לא הגיוני שאנחנו עושים את זה בכלל.
עכשיו אנחנו מגיעים לעצם העניין. האם כשאנחנו מדברים על העותר ישראל בתפארה, בין אם לפי שיטת הריף שזה צריך להיות מצנפת מיוחדת, בין אם לפי שיטת התוספות שזה כל בגד שהוא, האם הבגד הזה, הכיפה הזאת, היא נחשבת לבוש בכלל? או שהיא בכלל לא לבוש, נפקה מינה. אם אנחנו נגיד שזה לבוש, אז אסור לך לשים שתי כיפות ביחד, כובע וכיפה ביחד. אם אני לא אגיד שזה לבוש, אז זה לא גדר של מקיף, זה לא בגדר של מקיף. חסר לך את ההקדמה, אז אני אמשיך וזה יהיה תוך כדי הדברים יובנו. אז אנחנו מוצאים דבר מעניין שכותב הבח בסימן מ"ו. כותב הבח כך, הוא שואל שאלה, ומתוך השאלה שלו לנו יש תשובה. ומה שתקנו שתי ברכות אלו על החגורה ועל הכובע, יש לנו שתי ברכות, עוזר ישראל בתפארה שזה על האזור, ויש לנו עוד ברכה שמברכים על עותר ישראל בתפארה שזה על הכובע, על המצנפת. ומה שתקנו שתי ברכות האלו על החגורה ועל הכובע, ולא אבי סגי בברכת מלביש ערומים שפותר כל שאר הלבושים. הוא שואל שאלה, הוא אומר, אתה מברך מלביש ערומים, זה כבר היה כולל גם את החגורה וגם את הכובע, אבל למה יש ברכות בפני עצמם? לכאורה הוא היה יכול לענות על פניו, אם באמת כובע זה לא נחשב לבוש, היה יכול לענות פשוט, כי הכובע הוא לא לבוש, אבל הוא לא עונה ככה. זאת אומרת שהכובע הוא כן לבוש, הוא נותן תירוץ אחר, תירוץ רוחני. אומר, אף על פי שהחגורה והכובע הוא גם כן בכלל המלבושים, מכל מקום נראה לי, היינו תמה, ולפי שהגויים אינן חוששים לחגורה ולכובע, שיהיו מלבשים בהם תמיד. אבל ישראל צריכים שיהיה עליהם חגורה תמיד. הוא לא מתכוון לגרטל שלנו, אלא הוא מתכוון לאיזושהי הפסקה בין ליבו לערווה. צריכים שיהיה עליהם חגורה תמיד, שלא יהיה ליבו רואה את הערווה, אחרת לא היינו יכולים לברך. וכן, שיהיו מלובשים בכובע, ולא ילכו ארבע עמות בגילוי הראש ממורה שכינה שעל ראש ישראל. זה נמצא דווקא על ראש ישראל השכינה, אבל לא על ראש הגויים. לפיכך התקינו בשתי ברכות, ברוך עוזר ישראל בגבורה, ברוך עותר ישראל בתפארה. כי בשתי המלבושים נבדלים ישראל מן האומות, ועל כן אינן בכלל המלבושים דמברך עליהם, ברוך מלביש ערומים. יוצא מתוך הדברים של הבח, דבר מאוד מאוד ברור, שגם הכיפה נחשבת כמלבוש. גם הכיפה זה מלבוש, מלבוש גמור. נשאלת השאלה, מי אמר לך שגם הכיפה זה מלבוש? אולי הכובע או הטלית או איזשהו כיסוי גדול יותר, הוא נחשב מלבוש. אבל כיפה קטנה שבן אדם שם על הראש, אולי היא לא בגדר מלבוש? אז אנחנו מוצאים בלי שמות. ואנחנו מוצאים, אחד מהראשונים, זה ספר הערוך. הוא כתב כמו מילון, מילון למילים מהתלמוד ומהמשנה, והוא מסביר את המקור של המילה הזאת בלשון הקודש. אז הוא מגיע, יש לו ערך כיפה, ראשון. והוא כותב, מה זה כיפה? פירוש בגד שמשימה על ראשה האישה. בימים ההם זה היה סוג של כיסוי ראש, כיפה זה היה בגד שהאישה שמה על הראש. אז אתה רואה שגם הכיפה, גם הכיפה נחשבת כמלבוש, בגד שמשימה על ראשה, זה בגד. שנייה, אני רק מסיים את הקטע, אני שומע אותך בכל תשומת הלב, בכל דרך הארץ, מכילה מכבוד תורתו. אז יוצא לפי זה מסקנת הדברים, שבן אדם לא יכול לשים או להסיר שתי כיפות בבת אחת, ואני אסביר קצת יותר. יש לנו כמה סוגים של לבושים על עצמנו. יש לנו גרביים, יש לנו לבושים תחתוניים, בבגד של זהה שנקרא גופייה. כל הבגדים האלה, שימו לב טוב, הם בגדים בשביל זהה. זה בגד של זהה, לכן לא על אף יהודי, כשקוראים קריאה לאדם שרחמנא ליצלן צריך לקרוע קריאה, אז קוראים את זה על הבגד המרכזי, לא קוראים את זה על גופייה, לא קוראים את זה על גרביים או על תחתון, זה לא נקרא בגד, זה לא בגד, זה בגד של זהה. אם אתם רוצים בסגנון ישראלי, הבגד הזה, החיצונים לא מנסים להתגרות בו בכלל.
למה? מכיוון שהוא בגד תחתון, הוא בגד של זהה, הוא לא בגד חשוב, הוא לא מקיף. כשאנחנו מדברים על הלבוש שהוא מקיף את האדם במובן הרוחני, מדברים על בגד אחר. ולכן כתבו הפוסקים שכשבן אדם יש לו למשל, וזה מצוי בחורף, יש לו שתי גופיות, אלה שקר להם, שמים שתיים, או שיש לו שתי גטקסים, או שיש לו שתי גרביים, שזה עוד יותר מצוי שבן אדם לובש אחד על השני. עכשיו הוא מגיע להתרחץ, או הולך למקווה, אז הוא רוצה לפשוט אותם. האם הוא צריך להיזהר לו לפשוט אותם ביחד? כתבו הפוסקים, לא צריך להיזהר לפשוט אותם ביחד. זה נאמר על שתי מכנסיים, על שתי חולצות, על, על, על סוודר וחולצה וכיוצא בזה. זה לא נאמר על הבגדים התחתונים, כי הם לא בהגדרה של בגד. אבל כיפה, זה מה שהערכנו היום, כיפה זה בהחלט נחשב בגד חשוב. כיפה בהחלט נחשבת בגד. וזה בהחלט המקיפים נמצאים שם. לכן כשבן אדם בא לפשוט את הכיפה במקווה, שידאג אם יש לו שתי כיפות לתפוס עם אצבע אחת את הכיפה התחתונה ולהרים כיפה אחת ואחר כך את הכיפה השנייה, ולא את שניהם ביחד, משום שזה קשה לשכחה. ואחר כך כשהוא יבוא ללבוש את שתי הכיפות ביחד, הוא לא לוקח את שניהם ביחד כמו חביתה ושם אותם על הראש, מכיוון שזה נקרא שהוא לובש שני בגדים ביחד, וזה קשה לשכחה. עכשיו פה יוצא לנו גם כן עוד הלכה. אם זה לא היה בגדר של בגד, שנייה, אני שומע אתכם, כבודו. אם זה לא היה בגדר של בגד, אז זה גם לא היה בדין של שעטנז. שעטנז זה לא יעלה עליך, הוא בגד כלאיים שעטנז, אומרת התורה לא יעלה עליך. אבל כיוון שגם הכיפה נחשבת שעטנז, נחשבת בגד, צריכים לראות שהיא תהיה נקייה משעטנז. אז אני מודיע מראש שבכיפות בדרך כלל אין שעטנז. אבל ברמה העקרונית זה בגד לכל דבר, ולכן צריך להיזהר בו גם בעניין זה.